וברגע שאדם מאמין בעצמו, לא, אני חלק אלוקא ממעל, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני לא מפחד. אני יודע למה? כי אם אני נשמה אלוקית, הקדוש ברוך הוא איתי. לא משנה, אז מה? אז קלקלתי? בסדר, קלקלתי, אני אתקן. נו, בסדר, מה? זה מה שרבינו אמר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. אתה מאמין בקלקול, אז תאמין גם בתיקון. ברגע שאדם מחזק את עצמו ומחיה את עצמו, באמת שאני חלק אלוקא ממעל, יש לי נשמה אלוקית, בזה הוא מאיר את הנשמה האלוקית, בזה הוא מעורר אותה. כל התחלת המאבק, ראשית גויים המלאק, והקדושה, בקדושה כנגד המלאק זה הצדיק. הצדיק והמלאק מתווכחים בתוכנו. זה נקרא עץ הדעת, עץ הדעת טוב ורע. כי עץ הדעת, פעם אמרנו, איפה עץ הדעת נמצא? בתוכנו, לכן הרופאים אומרים שיש גזע המוח. הם לא יודעים שזה הגזע של עץ הדעת טוב ורע. אז יש צד ימין, יש צד שמאל, יש טוב ורע. בטוב הצדיק אומר, אתה חלק אלוקא ממעל, אל תתייאש. בא הצד הרע, זה המלאק, אומר, לא, אתה כבר גמור, אין לך כבר שום תקווה. וזה השיחות, זה השיחות שיש בתוך המוח של האדם. ולפני הגאולה, זה כל הזמן יש ויכוחים בין המלאק לבין רבנו, מתווכחים בתוכנו. אז זה צריך לדעת. האבון הידוע, שזה דור המבול, למה הקדוש ברוך הוא אמר אני אמחר את דור המבול? כי הם כבר הפסיקו להאמין בעצמם. הפסיקו להאמין בעצמם, אין ברירה, אין תיקון. אם אתה מפסיק להאמין בעצמך, אז אי אפשר לתקן אותך. ברגע שאדם מאמין בעצמו, מאמין שהוא חלק אלוקא ממעל, אז תמיד יש תיקון לדבר הזה. אבל אם האדם בא ואומר, תשמע, אני כבר מיליון פעם נפלתי, קלקלתי, השחטתי וכן הלאה, אז אומר בנו, מיליון פעם, נכון, אתה צודק, מיליון פעם זה לא פשוט, אבל תבין, מי השחית פה? החלק של השד, החלק של היצר הרע? תבין, החלק של השד הוא מוגבל, הכוחות שלו, המציאות שלו, כולה מוגבלת. יש לך חלק אין סוף, נשמה אלוקית, האור אין סוף נמצא בתוכך, רק תתחבר איתו, ברגע אחד האור אין סוף מבטל את כל השד. זה באמת, באמת לאמיתה, אם היינו יודעים את האמת הזאת וחיים את זה, כל כוח היצר הרע, נגיד הוא עושה שרירים, אז הוא עכשיו, הוא זכה בתחרות הרמת משקולות בכל העולם. תבין, מי עומד כנגדו? אין סוף עומד כנגדו. בתוכנו יש אור אין סוף. הנשמה האלוקית מחוברת עם האור אין סוף. לכן אומר רבי נתן, ברגע שאדם מאמין בנשמה שלו, מאמין בכוחות שלו, ודאי הוא יכול להתגבר על היצר הרע. מה היצר הרע יכול לעשות? להחליש אותנו באמונה בנשמה האלוקית. ברגע שאנחנו מאמינים, וכל פעם הפיל אותנו בסדר, אנחנו שוב פעם חוזרים להתחבר, הנשמה האלוקית תמיד תנצח. לכן זה נקרא העניין של האבון הידוע. זה התיקון של האבון הידוע, זה שנאמין בעצמנו ולא נתייאש מהתפילה, מהצעקה, מהתיקון, מההתקשרות עם הצדיק.